מי שלא מכיר, אני חתן של הרב גולד זצ"ל. חמי נפטר בי"ט תמוז בשבת אחרי צהריים בזמן ראווה דרעבין, בזמן מנחה וסעודה שלישית. אני מבקש לפתוח בפרק תהילים שנוהגים לשיר בסעודה שלישית. מי שרוצה להצטרף יכול. מזמור לדוד, אדוני רואי לא אחסר, בינוס דשא יריצני, על מי מנוחוס ינהלני. נפשי ישובב, ינחני במגני צדק למען שמו. גם כי אלך בגיא צלמובס, לא עיר הרע כי אתה ימודי. שבטך ומשענתך המה ינחמוני. תרח לפני שולחן נגד צוררי, תשענת בשמן ראשי כוסי רבויה. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, שבתי בבית אדוני לאורך ימים. פותחים בכבוד אכסניה. המשפחה רוצה להודות קודם כל לקהילת זיכרון יוסף על שאירחתם פה את הערב הזה, וגם להודות ל-OU Israel על השתתפות שלכם וסיוע שלכם בהצלחת האירוע פה הערב. בלעדיכם לא היינו מצליחים לארגן ערב חשוב זה. יישר כוח לכם. מוריי ורבותיי, התכנסנו פה הערב להתחזק, להתעורר ולהעלות זיכרונות על אדם שהשאיר רושם אדיר על כולנו. אדם שהעמיד הרבה תלמידים, אדם שהשפיע על המון אנשים, אדם שבזכותו אלפים קיימו בעצמם את הציווי של אברהם אבינו, ציווי של השם לאברהם אבינו, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. אדם אמפתי שהצטער בצערם של אחרים ושמח בשמחתם של אחרים. אדם שהיה פעיל חברתי וציבורי שלא נח לרגע כשהוא ראה לנגד עיניו שחייבים לפעול, חייבים לעשות משהו, חייבים להצליח. וגם כאשר ההצלחה לא הייתה מובטחת, הוא תמיד אמר שחייבים לנסות, חייבים להתאמץ, אסור להתייאש. אדם שיכולת לדעת שהוא אוהב אותך אם הוא צעק עליך, וכך הוא גילה שאתה שווה הצעקה שלו. הלו"ז של הערב הוא שנזכה לשמוע ממספר דרשנים, חלק מבני משפחה, חלק רבנים חשובים וחברים. התכנון הוא לסיים את הערב בסביבות 9:30, רבע ל-10. אנחנו מקדישים כל דברי החיזוק והתעוררות הערב לעילוי נשמס הרב אברהם שלום בן רבי יהודה. כשחמי זצ"ל יצא לפנסיה לפני כמה שנים, הוא פינה את מקומו לרב תלמיד חכם, הרב משה לבנטל. חמי זצ"ל אמר בזמנו לבני המשפחה שהוא היה מאוד מאוד מרוצה עם ההחלטה של חברי הקהילה בבחירת הרב החדש, והיה מאוד מרוצה עם הרב לבנטל בתור רב הקהילה. אני מתכבד להזמין את הרב לבנטל להגיד דברי התעוררות. ברשות בעלי אכסניה, קהילת זיכרון יוסף,
ברשות בעלי אכסניה, קהילת זיכרון יוסף, הוועד, הגבאים, ברשות משפחת הרב גולד זצ"ל, להבדיל בין החיים לחיים, שיזכו כולם לאריכות ימים, בריאות איתנה ונחת. קהל קדוש, הרב גולד זצ"ל והרבנית זצ"ל, שניהם, אתם יודעים מה היה כתובת האימייל שלהם? Gold of Jerusalem. אז אני רוצה לדבר על הזהב של ירושלים, ירושלים של זהב. אני מבקש לחלק את דבריי לשלושה: ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור. בואו נתחיל עם הנחושת. לרב גולד היה חוש הומור חבל על הזמן. יום אחד הוא מספר לי שהיה פה יהודי יקר מהשכונה שעצר טרמפים, אז הוא לקח אותו טרמפ והביא אותו בדיוק לאן שהוא היה צריך להיות, וזה ממש היה עניין של השגחה פרטית. והבחור והיהודי הזה כל הזמן אמר לו, הקור הסטייב, יש לי המון הכרה טובה אליך, וכל הדרך זו הייתה כנראה דרך ארוכה. אמר לו שוב ושוב, יש לי הכרת הטוב. עד שהרב גולד איבד את הקול שלו והסתובב ואמר, ומה עם מדינת ישראל? מה עם הכרת טובה על זה? עכשיו, אני לא מספר את זה בשביל לספר שהוא היה פרברנטר אוהב ארץ ישראל והפרברנטר אוהב מדינת ישראל. זו לא הנקודה. על זה כבר הרבו לדבר בהלווייתו. הוא היה פרברנטר אוהב עוד הרבה דברים כמו תורת ישראל ועם ישראל וכו'. אני מספר את זה בשביל לומר שהוא היה, באנגלית קוראים לזה outspoken with the capital O, כן? היה לו מה לומר, והוא יגיד את זה. גם לטרמפיסט שאומר לו כמה פעמים הקור הסטייב, אז הוא יגיד לו, יש גם על זה לעשות הקור הסטייב. אבל לא רק על זה, הנקודה היא כזאת. אני רוצה להסביר את זה טיפה יותר לעומק. הרב סולובייצ'יק מביא את ספרי פנימיות התורה, אפילו המקובלים, שמדברים על זה שלכל אדם יש רצון עליון ורצון תחתון. שני סוגי רצון. מה זה הרצון העליון? בואו נתחיל מהרצון התחתון. אנחנו מכירים אותו יותר טוב. הרצון התחתון זה רווח והפסד. מה? הכל טוב? רצון תחתון, תודה דוד. רצון תחתון זה מה שווה לי, לא שווה לי, עושה חשבונס, רווח, הפסד. רווח הפסד זה לא רק בכסף. מה יקרה לי אם אני אביע את דעתי? כן? רצון עליון זה מה באמת אמיתי, ובזה אין הרבה התלבטויות. כל אדם יודע בדיוק מבחינתו מה הוא חושב שריבונו שלום רוצה ממנו כאן ועכשיו. וכל רב מתלבט הרבה פעמים זאת אומרת, בדרך כלל הרצון העליון עוסק בנושאים מופשטים, רוחניים, והרצון התחתון בשאלות של רווח והפסד, מה כדאי לקנות, לא לקנות, לעשות, לעבור וכו'. אבל לפעמים הרצון העליון והתחתון, אומר הרב סולובייצ'יק, מתנגשים זה בזה. וכל רב מכיר את המצב הזה, שהוא מאמין שחייבים למחות או לומר את דעתו, ומצד שני הוא יודע שייתכן מאוד שלאמירה הזאת יהיה מחיר, ואז הרצון העליון והתחתון נאבקים. רבי גולד of Jerusalem לא נפל בפח הזה. הוא הביע את דעתו, when he has something to say, he said it. וזה לא רק בעניינים שבדוגמה שנתן, תן עוד שתי דוגמאות. דוגמה אחת למשל, קוראי ג'רוזלם פוסט שביניכם, בוודאי זוכרים לפני בערך 15 שנה, התפלמסות עקובת דיו מול הרב שלמה ריסקין שליטה מאפרת בשאלות של
איך נקרא לזה, לימוד תנ"ך בגובה העיניים או לא. כמה להנמיך את דמותם של אבותינו ואימותינו כדי שאנחנו נוכל להיות איתם באותה רמה ולהבין אותם. אם היה משהו שהוציא לו את הכול, זה היה זה. והוא כתב הרבה, והוא נלחם, הוא כיבד את הרב ריסקין, אבל ממש לא הסכים איתו. ותקחו כמובן את הסכמי אוסלו, קהילות תאומות, אם אני לא טוב, מישהו זוכר מה הייתה הקהילה, היישוב התאום של קהילת זיכרון יוסף, אי שם בהר חברון? איפה? אלי, זה היה בבנימין, פיין. קהילות תאומות, הפגנות, פותחים את הפה, פותחים את פיהם. אוקיי, זה הנחושת. למה זה הנחושת? כי זו נחישות, אוקיי? זו נחישות וזה ירושלים של נחושת. אבל עכשיו אני רוצה לעבור לזהב. למה? כי בדרך כלל אנשים שהם כל כך outspoken, usually ביקשו ממני לשלב כמה מילים באנגלית, כפי קוצר הווקבולרי שלי. אנשים שהם מאוד outspoken הם בדרך כלל מאוד determined. כלומר, החלטיים, כלומר, אנשים שהם כל כך determined, החלטיים, outspoken, הם בדרך כלל גם רוצים לכפות את שיטתם. והנה פה מתברר שהרב לא רק לא נודניק חס ושלום, ולא רק לא כופה את דעתו חס ושלום, וזה צריך להבין שזה פלא, זה פלא, בעיניי זה ממש פלא. הרבה אנשים אמרו לי, מה? הרב שהחלפת נשאר להתפלל, וחוץ מזה אתה עוד מחייך? הרב שמשון נדל שליטה דיבר על זה בהלוויה. וכן, אני חייכתי מאוד בשמחה. למה? כי למרות שוודאי שידעתי יהודי שהנהיג את הקהילה הזאת במשך, ייסד את הקהילה הזאת, הרב המייסד, והנהיג את הקהילה במשך 20 שנה וחצי, בוודאי שהוא מתעניין מה עושה יורשו, כן? אבל הוא לא מתערב, וזה לא יאומן. אתם יודעים, אנחנו באנו מיקלנד, זו תרבות של hands off. אנחנו מביאים ילדים לחופה ואומרים להם ביי, מזל טוב, כן? אבל אחינו הפולנים נשארים מעורבים עד זיבולה בתרייתא. והנה, מרא דאתרא דזיכרון יוסף משחרר. הוא נפטר בשבוע שמשה רבנו לימד אותנו לשחרר. וידבר משה אל השם לאמור, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר, איש על העדה וכו', אשר יצא לפניהם, אשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם, ואשר יביאם. משה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא למנות אדם מתאים, ולא מתקשה לשחרר, וכולנו אמורים ללכת בעקבותיו, אבל קשה. וזה לא רק רבנים מכירים, כולם מכירים. כל אדם שיש לו תפקיד השפעה, מחזיק בהשפעה או בכוח מסוים, ואז היית חושב שקשה לו לשחרר. אז זהו, רבי גולד of Jerusalem שחרר בקלות יתרה. ברבנות, בעוד משהו. אני רוצה להגיד לכם, אשריו ואשרי הרבנית שלו שזכו למשפחה מפוארת שנמצאת כאן איתנו הערב. ואיך עושים את זה? הרב ויינברג מסביר כל כך יפה, הוא אומר, ושיננתם לבניך ודיברת בם, ולפרקים. היה צריך להיות הפוך, ודיברת בם, ושיננתם לבניך. בדיוק כמו שיש לנו במקומות אחרים. אלא מה? הוא אומר, אחת הבעיות הכי גדולות בלהנחיל תורה לדור הבא, זה שאנחנו משננים ונודניקים ויורדים להם לחיים, ובסוף הם מתחילים לחשוב רק רגע. אנחנו לא יכולים להכיל את זה יותר. והרב קולד ידע להגיד
הוא ידע להגיד. אבל אחרי שהוא אמר, פעם אחת, פעמיים, זהו, hands off. והשילוב של האמירה הברורה עם ה-hands off זה מתכון לדברים טובים כמו משפחה מפוארת וכמו יחסים נהדרים עם הרב הבא, ואני הרבה התייעצתי איתו. למה? כי ידעתי שהוא לא התערב לי, והוא גם נתן לי ייעוץ טוב, ומאוד שמחנו, ואנשים חרדו, שמו אותנו אלה ליד אלה, אותו ואת הרבנית שלו, ולהבדיל בין החיים לחיים, את רעייתי ואותי באותו שולחן בחתונות, והסתכלו ואמרו מה יהיה פה. And we had the time of our lives. ונחה דעתם. וזה הכל בזכות, הרי אנחנו הצעירים, 25 שנה יש בינינו, בכל זאת הוא היה יכול להיות אב. אחרון חביב אור, ירושלים של אור. על 3 עבירות נשים מתות בשעת לידתן, על שאינן זהירות בנידה ובחלה ובהדלקת הנר. שימו לב, יש פה מילה מיותרת. איזו מילה מיותרת? הדלקת. על שאינן זהירות בנידה ובחלה ובנר. מה זה הדלקת הנר? אומר רב קיבא איגר, האישה רק מדליקה את הנר. מכאן הוא לומד שהבעל צריך להיטיב את הנר, וכולנו מכירים את זה, הפוסקים אומרים לנו את זה, הבעל צריך להכין את הנרות. כלומר, הפונקציה הזאת של הדלקת הנר, האור, בבית היא שילוב של ההטבה של הבעל וההדלקה של האישה. זה מה שקורה בתוך הבית, ואני לא יודע מה קורה בבית, and it's none of my business, כמו שאומרים באנגלית צחה. אבל אני כן יודע מה קרה בקהילה. וגם כאן הם הדליקו את האור ביחד. יכול להיות שהחליפו תפקידים. הרבנית היטיבה, הרב הדליק, אני לא יודע, זה היה עובר את קיבא איגר. אבל גם כאן, רבי גולד of Jerusalem, הרבנות פה הייתה שליחות זוגית בהחלט. תגידו שאני פשוט רואה כך את הרבנות? כן, והרבה מזה למדנו, אשתי ואני, מהרב ומהרבנית זכר צדיקים לברכה. אז שם השליחות הזוגית הייתה ממש מושלמת, וגם ההשלמה שביניהם הייתה מושלמת, ולהגיד יותר מדי פה זה יהיה ממש חושפני ולא ראוי, חוץ מדבר אחד שכולם ידעו. הרב היה דמות מגה סופר דרמטית, מכל דבר הכי לא דרמטי הוא ידע להפוך אותו לדרמטי, והרבנית הייתה הפוכה, מהדבר הכי דרמטי היא ידעה להפוך אותו למשהו מאוד מאוד בנאלי. והשילוב המופלא הזה רק התחיל פה. הוא היה הרבה יותר, הצטערתי שלא זכיתי להספיק את הרבנית, אז הנה ממש כמה מילים עליה. ירושלים של נחושת ושל זהב ושל אור. הזהב זה החומר היותר עדין והחומר היותר רגיש, והשילוב הזה שבין הנחושת, הנחישות, לבין הרגישות של הזהב, זה מה שאפשר במידה רבה את הדלקת האור. מאז שהרב והרבנית גולד זכר צדיקים לברכה נפטרו לבית עולמם, העולם הוא מקום פחות טוב. הם השאירו לנו מורשת מפוארת. They left us a great heritage. איך אומרים מפוארת באנגלית? You have to help me, ladies and gentlemen. Beautiful. They left us a beautiful heritage. ואנחנו לא סתם באים פה לקונן על מה שחסר לנו, אלא כמו שאמר הרב קניגסברג, לנסות להתחזק כדי שכל אחד מאיתנו ייקח קצת זהב מ-Gold of Jerusalem, ואז נוכל למלא את החיסרון, ובאמצעות הנטילה הזאת של הזהב המקום ימלא חסרוננו וחסרון העולם כולו.
תודה רב לבנט על הדברים המלהיבים. אני מתכבד להזמין את הרב דוד נדב, חתן של הרב גולד זצ"ל, לשאת את דברו. אוקיי, ערב טוב. אני מאוד מתרגש לדבר כאן, כי בהיכל הזה, לפני 30 שנה, אני זוכר את סבא, אני קורא לו סבא, את רבי גולד, בדרמה שלו, איך שהוא היה מדבר, ופה בפינה הזאת ישב יהודי, שכבר לא נמצא פה. לפני שנה פגשתי את הבן בארצות הברית בפראקווי. הוא אמר לי סוד, הוא אומר, תדע לך, אבא לא היה שייך לקהילה כאן. אתה יודע, הוא שייך אולי למגזר שנראה אחרת לגמרי. ואבא היה בא כל שבת לשמוע את הזעקה של הרב גולד. והוא אמר, זה האדם היחיד שאני מכיר במדינת ישראל שאומר את האמת ולא מפחד מאף אחד. אמרתי, וואו. הוא אמר לי בטלפון, אם תספיד אותו, תסביר שרבי גולד לא היה שייך רק לקהילת זיכרון יוסף. רבי גולד, יש טעות עצומה שהציבור לא הבין, שיש יהודי שגדל בוויליאמסבורג, בנה ישיבה בטורונטו. מי שיסתכל את התמונות בספר של סבא פשוט יבין שלרב גולד היה בתוכו, הוא היה בנוי מעולמות מדהימים, קיצוניים, שאולי לא יכולנו להאמין שזה בן אדם אחד. אתם יודעים מתי עליתי על זה? הייתי רואה אותו בבית, מגיעים ירושלים מידן עם החלטלח שלהם, והוא נותן להם בלב טוב. והייתי שאל, תגיד לי, סבא, what do you have to do with these people from Mashorim? מה יש לך איתם? ואתה לא שייך אליהם בכלל. הוא אומר לי, you're wrong, I love them. They're my brothers. פתאום לא הבנתי איך זה יכול להיות. לסבא היה שילוב מדהים של ילדות, של חסידות, אחר כך העולם הליטאי, אחר כך יאנג ישראל, אחר כך, ופה חשבו שיש איזה יהודי אחד שהוא איזה רבי אמריקאי מודרני, ולא הבינו שהיהודי הזה היה ירמיהו הנביא. ירמיהו הנביא שזעק בקול גדול, choose, come back home. הגיע הזמן לבוא הביתה. אני חייב להגיד לכם דבר שלא יאומן. שבוע שעבר, last week, we have a gathering in my home from boys that we learned together in Kol Torah Yeshiva. הגיע לשם אחד הבחורים, היום כבר יותר בוגר, נכד של רבי שלמה זלמן אוירבך. קוראים לו, כולם יודעים אולי, אהרון גולדברג. אהרון גולדברג יושב איתנו בסלון, ויום אחד, ופתאום הוא מודיע ואומר, תדעו לכם, אולי אתם לא יודעים שסבא אומר, שלמה זלמן אומר, שאת מה מרוכל, וי מה מרוכל וי, זה שייך לרב גולד. לא הבנתי. ואז הוא הזכיר לי סיפור שאני הייתי שותף בו, וכל כך הסיפור הזה מאפיין את סבא. כשדניאל אמר, דו, גם אם אין סיכוי, לך, אל תפחד מאף אחד. זה היה ערב שבת. הרב קוק מצד אחד, רב שולום גולד מצד שני, אומרים לי, דוד, go to רב שלום זלמן
You must talk to him. לא הבנתי מה קרה. בתוך ההסכמים כולם יודעים כמה סבא זעק מדם ליבו, ומתברר, לפחות על פי המפות, שמאמר רוחל הולכת להיות בשבי. וזה היה מידע חסוי אז. במפות עוד לא היה ברור. והרב גולד אומר לי, לך לרב שלום זלמן, זה ערב שבת, הייתה 4 בצהריים, אני חושב זה היה. לך אליו, דבר איתו, בכל זאת הוא גדול הדור. אולי נצליח להזיז משהו. אני בא לרב שלום זלמן, אני זוכר בית בפורוש אחד, זה פורוש 11, it was ערב שבס, שלום זלמן, we were very close. היינו חברים, הרגשתי אליו כל כך קרוב, כמו ילד. ונכנסתי אליו ואמרתי לו, הרב, אני במסר לא שלי, אבל אני מבין שהמאמה שלנו לוקחים אותה. שאלתי מה קרה? ואז אמרתי לו, אני מבין מהשבר שלי ומרבסים חקוק ועוד שהולכים להחזיר את הקבר הזה. הוא אמר לי, אתה בטוח? אמרתי לו, אני לא בעניין, אבל אני שליח מצווה. על המקום רב שלום זלמן מצלצל בפניי לרב מנחם פרוש, שם משפחה. לרב מנחם פרוש, ואני שומע את השיחה, רב שלום זלמן כמה שהוא עדין, וכמה שהוא... הוא אומר לו, רב מנחם, אני שומע ואני לא מאמין. הוא אומר לו, מה? הוא אומר לו, אני שומע שמאמר רוחל הולכים להחזיר. הוא אומר לו, מי אמר את זה? ושלום זלמן אומר לו, יושב פה יהודי ואומר בשם. ואז שלום זלמן אומר לו, לך עכשיו לראש הממשלה או למי שנוגע לזה. ואני שומע את השיחה, שלום זלמן כל כך לא מתאים לו, כל כך לא מאפיין אותו. הוא אומר לו, ממש תסביר להם שזה לא יהיה בשום פנים ואופן. ההמשך כבר ידוע. מנחם פרוש הגיע לשם והוא עשה שם, באמת הוא דיבר מכאב, אבל הוא דיבר את זה אחרי שהוא קיבל את ההוראה מגדול הדור, רב שלום זלמן. ואהרון גולדברג אומר לי השבוע שעבר, תדע לך, בבית אומרים שאם יהודים הולכים היום להתפלל אצל מאמר רוחל, זה קשור לשבר שלך. לא יאומן כי יסופר. אז סבא בשמיים, תדע לך, אשתי, יש מקום אחד ויחיד שהיא הולכת כל שבוע כמעט, טלפון, we going to מאמר רוחל. לא הבנתי מאיפה זה הגיע. השבוע הבנתי למה זה כל כך בנשמה שלכם. כי לאבא היה יד עצומה. בספר מופיע קטע דומה, כן? שם אתם רואים את הרגש של הרב גולד, איך הוא מדבר על מאמר רוחל. תקראו את זה, זה פשוט לא יאומן. אני חושב לעצמי היום, איך מביאים את המסרים של סבא לעולם. אתם יודעים, יש יהודי אחד לפני 250 שנה פלוס שחשבו שהוא היה שיקור, קראו לו רב נחמן, אני עוד זוכר שהייתי שם פעם ראשונה, והוא אמר, עוד יהיה יום ומאות ואלפי יהודים יגיעו אליי. הוא כתב בספר את זה, שאז רצו, לחמו בו, ומה לא אמרו עליו. אני יודע שלרב גולד קיבל מתנה שהיא לא תאומן, עד שאני אמרתי לו פעם, you should be the prime minister of Israel. You don't understand, you have charisma. You have such a powerful voice. You could have such an impact on people. You know what he told me? What are you talking about? רב שולם was ענב. אתם יודעים כמה שהיה לו את ה-leadership שלו, וכמה שהיה לו היה לו איזה ילדות, משהו של ילד, שהוא לא האמין
שזה הכוח שלו. אני רק יכול לומר דבר אחד, שמי שיקח היום את הספיצ'ס שיש thousands of speeches from סבא ויעשה מהם headlines מכל שיעור, אני אומר לכם שהולך להיות מהפכת עולם במסרים של הרב גולד, שחשבו שהם שייכים רק אולי לעולם של ציונים, עולם של ולא מבינים שסבא גולד צעק עליי, על העולם החרדי, על העולם שאולי לא הבין וקשה לו היה לקבל את הדברים. היום כשהוא כבר לא פה, אז רק הדברים עומדים, וזה אמת שהיא זועקת עד השמיים. מי שיקח את המסרים של הרב גולד ויתחיל לעשות בהם כותרות, הוא יכול לשנות, איך אומרים, הנדסת תודעה בשפה המודרנית. אפשר לשנות עולם. אני ואתה נשנה את העולם. אני רוצה להגיד עוד משפט. חסר לי מאוד. אני כל לילה הייתי מגיע הביתה, יש לי בטלפון מריבה, בטלפון רבים אחים, ליבי וחווי ודפנה ומנחם, רבים. ועל מה הם רבים? הם רבים איך לכבד מה טוב לאבא. לא יאומן. זה היה פשוט מריבה של אהבה. זה עם כולם. אני בהתחלה לא הבנתי, אמרתי להם what's going on? אני יכול להגיד לכם היום, חסר לי את הטלפונים האלה, חסר לי את האהבה שיש ביניכם שהייתה לאבא. אני רוצה להגיד משפט לא יאומן. באחד הימים שאלתי את אשתי, you're anyway busy with your father day and nights, למה לא את יכולה לקבל על זה החזר מהמדינה, מביטוח לאומי? Anyway you're doing it, מה אכפת לך? You know what you tell me? Are you crazy? I would sell my kibbut av by counting hour for ביטוח לאומי? What are you talking about? It's unbelievable. Reb Sholom, where did you raise such children? איך הגעת לכאלה ילדים? ואני אגיד לכם איך הוא הגיע. כי כשאני באתי לבית, ראיתי את רב שולם, איך הוא מכבד את השוויגר שלו. השוויגר הייתה חלק מהבית. השוויגר הייתה פשוט, זה הבית, זה ברור כשמש. ואבא של רב שולם אותו דבר. מה פלא שהילדים האלה החסירו לו כזאת אהבה? אני אגיד לכם עוד דבר מדהים. מנחם הוא איש דגל התורה. איך זה יכול להיות? רבי גולד יש לו בן שהקים אימפריה באפולה, והיא represent דגל התורה. אתם יודעים למה? כי באמת רבי גולד לא שייך לא לדגל התורה, ולא שייך לאגודה, ולא שייך ליאנג ישראל, ולא שייך רבי גולד הוא פשוט סרוויס של גאד בעולם. הוא החייל של בורא העולם. That's it. פשוט קטלגו אותו לא נכון. לא הבינו איזה עוצמה הייתה כאן. ונגיד עוד דבר, אנחנו היינו באים כל פורים וסבא יושב עם כולם, שוישנס יעקב צלו ושמח לו. בירוי, סבא רצה להעביר את היידיש של ניגינם שהוא למד בשטיבל, בקלויס, אצל סטולין, אצל קרלין, ואני לא הבנתי מאיפה יש לו את זה. זה פשוט היה שילובים מדהימים של תוירה, של אבוידה, של ארץ ישראל. הוא היה באמת נטורי קרתא. הוא הנטורי קרתא האמיתי. אם אומרים נטורי קרתא, רבי גולד היה האיש שקוראים לו נטורי קרתא, חרדי פנאטי לארץ ישראל. הסבתא, אני עוד זוכר פעם בשולחן, יושבים ושואלת את ה-American boys, what is your future in Israel? What do you think to do? No, it's impossible to be here, you know, it's very hot. סבתא ביילה הרגישה כאילו
נגעו בה אישית. כאילו דיברת משהו רע על ירמי. ממש, אם היית מדבר על הילד שלה, או על ארץ ישראל, בזל בזך. אותו הדבר, היא לקחה את זה אישית. זה הבית שגדלו משפחת גולד. מה הפלא, תגידו לי? שכל הילדים, כל הנכדים, כולם פה בארץ, כל בנייך, לימודי השם, ורב שלום בנייך, unbelievable. רב שולם, זכית בזה, ובילה, זכיתם בזה לא סתם, כי אתם מסרתם נפש for this country. השם paid you, לא יאומן איך הוא שילם לכם. ואני אגיד סוד אחד, שנה אחרי החתונה, אני לא כל כך הבנתי את סבא גולד. לא הבנתי, אני ישראלי, הוא רבי אמריקאי. יום אחד רב שלום זלמן אוירבך קורא לי הביתה, קורא לי אליו, אומר לי, רב דוד, פגשתי את השוור שלך, תדע לך, הוא גברי רבי. כך הוא אמר לי, הוא גברי רבי. וואו, כששלום זלמן יגיד לי דבר כזה, היה פה בן אדם עוצמתי, ומצד שני היה לו אהבה של הילדים, לנכדים. זה שילובים שלא רואים אותם. למוישה רבנו היה את זה כשהוא רץ אחרי הגדי, וכשהיינו רואים את סבא בסוף ימיו, איך הוא מחבק את הנכדים. וכשליבי נוסעת איתו באמבולנס, והיא חושבת איך שהוא לא ירגיש שהוא נוסע לשערי צדק לטיפול, אז מה היא עושה? She's just telling him, you know, look, there's a new building here, and there is a new גשר. הוא רואה את זה? He's not sick anymore. פשוט עושים טיול בירושלים, בדרך עוברים לשערי צדק. This is the way to make him happy, to make him חזרה לחיים. זה היה האיש. זה לא יאומן. העבודה היא עצומה בשבילנו, אבל יש חובה גדולה. אני אומר ליהודה, גיסי, אני אומר לכולם, לרב מנחם, ליומי, יש חובה עצומה להעביר את המסרים. אם רב נחמן זכה היום ב-2023 מיליוני יהודים שומעים את המסרים שלו בהדליינס, בוואטסאפ, לא יאומן מה הולך. רבי גולד לא פחות, תדעו לכם, לרבי גולד יש כוח, כריזמה מדהימה, שמי שיקח את זה, ייתנו את זה למפיק, ויקח את המסרים שלו על ארץ ישראל, על עם ישראל, על the love to God, השם. הוא היה לו את זה בגדול, רק אני חושב שהוא עבד בקטן. לפעמים אחרי מוס קדושים, after he passed away, we could spread out, אפשר להפיץ את התורה שלו. ורק לסיים, אתה שלום וביתך שלום וכל אשר לך שלום. נפטרת בפרשת פנחס, that was the Shabbos of your brother over 30 years ago. Shauli told me the same day in the Levaya, you know, David, I remember the speech of your father on the funeral of his brother, Rabbi Yosef. And the idea was one thing. From one end, Pinchas. From the other hand, Brisi Sholom. And this is not a steer. Rabbi Sholom had these two meters. Ahavo, Kino, Maim Rabim, lo yuchlu lechabois es ahavo. Unarot lo ishtefua. Im iten ish kol hon beisoi. Ba'ahavo, boz yevuzelo. That was his favorite place. Yom Kippur was his favorite place. Jerusalem was his favorite place. And I just want that we should always remember the messages he gave to us. And we should continue, follow up, and we should be zeicher, b'kol mamesh, b'tchiyas hamaisim. Amen v'amen. תודה רב נדב על החידושים הנפלאים. זה כבוד גדול בשבילנו שנמצא איתנו הרב אברהם ברמן, מנכ"ל OU Israel,
ואני מבקש שיבוא לתת דברי הספד, דברי התעוררות. I was asked to speak in English, so I apologize from those that were preferring Hebrew, the B'nai Mishpacha that understand Hebrew. When I was sitting and trying to figure out what tone I should be speaking in tonight, should I be smiling? Should I be more serious? It's not every day, and probably not even once a year, that I'm asked to speak in Azkara that's not for an immediate family member. And I closed my eyes, and I looked at Rabbi Gold. I said, Rabbi Gold, should I be smiling tonight? Or should I have a serious tone? He looked at me and he said, Berman, put that smile on. So here my smile's on. And with that smile, I'm looking at that seat right there, seeing my Zaidi Alav Shalom, sitting in that seat every single davening, looking at Rabbi Gold sitting right over here. And I had the schus of walking Zaidi home after davening, and I know many of the people here in the room remember my Zaidi and Bobby. And one day, 33 years ago, I was 14 years old. I look at Zaidi, I said, Zaidi, I have a question for Rabbi Gold. Could you just wait here for a minute until I ask Rabbi Gold a question, then I'll walk you home. And he says, sure. I walk over to Rabbi Gold, and I remember it was the Shabbos after Pesach. And I said, Rabbi Gold, I want to start learning how to play guitar. Am I allowed to learn how to play guitar during the Sefira? He looks at me, he's like, Boychikel, you got a lot of hard work ahead of you. You're not going to enjoy it at all. You can do it during Sefira. It was so hard I gave up. Then I remember sitting next to Zaidi as a soldier, and once again I had a question for Rabbi Gold, and then I went from being a boychikel to being a chayal. It wasn't Berman, it wasn't boychikel, it was chayal, to which Rabbi Gold stood up and said, I have to stand up for a chayal. And once again answered my questions with a deep understanding of where I was coming from, and a deep understanding of the family I'm coming from, and with a sensitivity that a person that is connected to your neshama feels and knows. And then one day, I went from being a boychikel and a soldier. When Rabbi Gold walks into my office one day, this is about a week and a half after I started as the executive director of the OU in Israel. And Rabbi Gold walks into my office right after he gives shir. Now I made an issue to walk downstairs and look into the classroom that was packed, absolutely packed, of people coming to listen to Rabbi Gold. And Rabbi Gold comes upstairs, sits down in my office, and he always had this thing that he did right after he finished the shir. He sat, he didn't sit down. He plopped himself down in a way that I just finished every drop of energy that I had in my body, in my entire being, in order to give over that shir.
And many would come and say that Rabbi Gold was a great actor. And I think in many things, you might say he overreacted about some things. But when it came to giving over Torah, there was no overreacting. Rabbi Gold didn't have, and I've looked at many videos since, he didn't have a split second throughout the shiur that he wasn't on fire. And he walks into my office, he plops himself down, he looks at me and he says, "Berman, you're my boss." And I said, "Rabbi, nobody can be your boss, not even Balaam." He said, "You're right about that." He then came over to me and asked me if I would please write a few words for his book, for his sefer. It's probably one of the most humbling moments in my life. I told him, "Rabbi, big rabbis go over to Rav Moshe Feinstein, Rav Shlomo Zalman, Rav Elyashiv, Rav Mordechai Eliyahu, and ask for haskama for a sefer. The fact that you're coming over to me, I'm not exactly sure what you're doing." So he tells me, "Avi, it's good for marketing." We're just a few weeks away from Rosh Hashanah. This is going to be the first Rosh Hashanah and first Yom Kippur that I'm not going to have my annual chavrusa with Rav Gold. Preparing my drasha in shul every Shana for Rosh Hashanah and Yom Kippur. I used to sit next to the table, call Rabbi Gold, and together go over many ideas in the machzor until in the parsha, what we're going to learn, until he made sure I had the perfect idea to give over Rosh Hashanah morning and Kol Nidrei night. I, Baruch Hashem, have a relationship with many Rabbanim around the world. But the thought of calling anybody else to be able to relate, to be able to give over in the most passionate way Torah on Rosh Hashanah and Yom Kippur was not shaykh. It was Torah that had the lave for each and every yid and had the passion for HaKadosh Baruch Hu, which is what I wanted to give over. And every year Rabbi Gold delivered in the most beautiful way through me. I hope I'll do a good job this year without him. Once a year, sometimes once every other year, Rabbi Gold would walk into my office and said, "Berman, I'm done." I said, what do you mean you're done, Rabbi Gold? He's like, "I have so many svarim to write. I've got so much to write about. I've got so many things to do. I've got so many things to record. The shiur takes all my koyach." I said, "Rabbi Gold, what about this shiur? It's being recorded. It's going to be there forever." I said, "Rabbi Berman, I need my time to write. I need my time." And every year, I noticed that was the one place he came without Rebbetzin Balaam. Did you ever notice? He came into my office every year, Yemi, and asked to stop teaching, but never ever came in with Balaam. Every other time he came to my office, Rebbetzin Balaam was there. So I used to answer him. I said, "If you bring me a heter from a gadol and from Balaam that you can stop teaching,
Then we can talk. Until then, you have to continue. And until Yermi called me and said, Avi, he really can't do it anymore. I was persistent that he had to continue. Baruch Hashem, we asked Rabbi Gold to come back this past Tu B'Shvat to please speak at an event that we had in Psagot. And once again, we saw him on fire. But the fire came because I think it was the first time he got to see the new Yekiv in Psagot. And he saw Binyan Eretz Yisrael. He saw the grapes of Eretz Yisrael. He saw the Nevuot. And that same thing that he told everybody, that when you want to talk to God, go to the Kotel. When you want to see God, go to the Shuk and look at the Perot of Eretz Yisrael. Just like the Gemara in Masechet Sanhedrin Tzaditet tells us. When you want to know Mashiach is about to come, look at the fruit trees of Eretz Yisrael. And when they're blossoming, you know Mashiach is about to come. Rabbi Gold was a man of vidui. We're all going to be saying vidui in the next few weeks. But Rabbi Gold took the vidui from this week's parsha. And that was the vidui that Rabbi Gold kept on saying again and again and again. And I'm going to say it together with you because this is what Rabbi Gold was all about. ואמרת לפני אדוני אלוהיך ביארתי הקודש מן הבית וגם נתתיו ללוי ולגר ליתום ולאלמנה ככל מצוותך אשר ציוויתני לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי לא אכלתי בעוני ממנו ולא ביארתי ממנו מטמא ולא נתתי ממנו למת שמעתי בקול אדוני אלוהי עשיתי ככל אשר ציוויתני השקיף אמרון קודשך מן השמיים וברך את עמך את ישראל ואת האדמה שנתת לנו כאשר נשבעת לאבותינו ארץ זבת חלב ודבש. Rabbi Gold, many people looked at Eretz Yisrael and kept on seeing blemishes. Rabbi Gold couldn't comprehend the fact that somebody would see a blemish about Eretz Yisrael. He couldn't comprehend the concept that people would look around and not see the miracles of kibbutz galuyot and the miracles of building the highways and the miracles of building the schools and the yeshivas and the hospitals and everything here in Eretz Yisrael. He couldn't comprehend the fact that people wouldn't open their eyes. Rav Tzvi Kohen Cook used to say on the pasuk Ki Ayin B'Ayin Yeru B'Shuv Hashem Tzion, that what we have to do is take the eye, the physical eye that we have, and connect it to the eye of the Ribono Shel Olam. And through that see B'Shuv Hashem Tzion. Rabbi Gold and Rebbetzin Gold did that every single second of their lives. And they were in shock when they saw that people weren't doing it themselves. Yiratzon should be able to continue having that eye and seeing incredible things about Am Yisrael, Eretz Yisrael, and Torat Yisrael. תודה הרב ברמן על הדברים הנפלאים. בהתחלה כשהתחלנו לדבר על הערב הזה, התארגנות, תכנון הערב, היה מובן מאליו שמישהו מקהילת זיכרון יוסף ידבר בתור נציג של הקהילה. בקהילה החליטו שהנציג הזה יהיה דיוויד ברוס. אני יכול להגיד לכם שדיוויד ברוס הוא לא מוותיקי הקהילה. דיוויד ברוס הוא מוותיקי הקהילה. אני מוכן להמר אפילו שהוא יהיה אחד מהעשור הראשונים. אז אני מתכבד להזמין את דיוויד ברוס להגיד דברי הספד.
זאת משימה לא קלה בכלל. לדבר על המורה דאתרא שקיבל זיכרון יוסף, הרב אברהם שולום גולד זצ"ל, בלשון עבר, שהוא חלף כל כך מהר ממנו להיות בקרבת מקום לריבונו של עולם. רק לפני כ3 חודשים הקהילה התכנסה לחגוג את יום ירושלים ביחד עם הרב שלום. איזו אווירה הייתה בבית הכנסת. כל החיוכים אי אפשר לספור אותם. ואחרי התפילה קיימנו סעודת הודיה בלובי המפורסם ברחוב אגסי 8. הכל היה בפשטות, פשטות אמיתית ממש. וכולנו יכולנו, לא יוצא מן הכלל, היינו דרוכים בעצם, דרוכים בציפייה גדולה לשמוע את הרב שלנו לנאום כמו פעם על החשיבות של יום ירושלים. ואני אומר בריש גלי שאם היה למישהו ספק כלשהו האם עדיין יש לו את זה, הוא מיד נכנע. הנה במשך 25 דקות לפחות הרב שלום בהתחלה קצת מוחרן, ואחרי 2 דקות ולא יותר עומד זקוף איתן ומעביר את המסר שלו בדיוק כמו שהוא עשה במשך למעלה מ-60 שנה. לא מאומה פחות. עם האצבע החודרת ונוקבת שלו, עם הרמת הקול בעניינים מסוימים, עם החשק וההתלהבות הטהורה שלו, שרק רב שלום יכול לעשות ולהסביר את גדולתו של יום ירושלים. לכולי עלמא הוא היה במיטבו. He was really at his best. ואפשר, ואני לא מגזים, ואפשר היה לדמיין את ביילה יושבת באותו שולחן יחד עם חבי ודפנה שבאמת היו שם, כשהיא מסתכלת עליך רב שלום וגם היא אומרת wow, he still got it. אחרי כן אני זוכר שאמרתי לרב קלמן פז, אמרתי לו, ג'ולס, אנחנו חייבים לעשות ערב כזה בשנה הבאה. נתכנס כולנו ביחד בצוותא עם רב שלום לשמוע את המורה דאתרא שלנו. אבל זה לא יהיה. לריבונו של העולם הייתה תוכנית אחרת. אז איך אנחנו בני הקהילה אומרים לכם רב שלום ולביילה, ותרשה לי רב שלום לשים את ביילה יחד איתך על הבמה. ביילה, התמצית של רוגע, שיקול דעת ואוהבת באופן טבעי ביותר. איך אפשר בכמה מילים
לתאר את המתנה העצומה ביותר בחיינו שנתתם לנו. זאת מתנה שהיא תקום לדורי דורות. ומה היא? שאנחנו וכל כך הרבה אחרים זכינו לטעום ולגעת אפילו במעט מה זה אהבת הארץ שלנו, מה זה אהבת עם ישראל שלנו, ומה זה אהבת תורה שלנו, תורת ישראל שלנו. למדתי מאחי, כשרוצים להודות למישהו על איזה מעשה טוב שהוא עשה לך, לטובתך ולטובת בני המשפחה, תמיד חייבים קודם כל להודות לריבונו של העולם, שהוא מקור של כל הטוב בעולם, שהשם הוא יתברך, הוא אחראי על כל המעשים, וכמו שאנחנו אומרים כל יום את הראשון של י"ג עיקרים, האמונה של הרמב"ם, אני מאמין באמונה שלמה שהבורא יתברך הוא בורא ומנהיג לכל הברורים, הוא לבדו עושה ויעשה לכל המעשים, ורק אחר כך שאנחנו מודים לו לקדוש ברוך הוא, אז אנחנו יכולים להודות לשלוחיו. במקרה שלנו לרב שלום ולביילה. אז אנחנו גם נעשה את זה. תודה רבה ריבונו של העולם ששלחת לנו רב שלום וביילה גולד, וגם ילדינו זכו לגדול בבית הכנסת הזה, קהילת זיכרון יוסף, באווירה כל כך בריאה ומיוחדת. הנקת לכולנו שהחוט המשולש הזה, אהבת העם, אהבת הארץ ואהבת התורה, לא במהרה ינתק. רב שלום, הילדים זוכרים את הדברי תורה. הילדים זוכרים את הדברי תורה שלך, ואפילו אם לא הבינו את הכל, הם שמעו אותך והם ראו אותך והם טעמו את החשק הבלתי ניתן לשיעור שלך, האהבה והאכפתיות ולפעמים הכאב. Don't give them guns. הוא היה צועק Don't give them guns למי שזוכר את זה. הנחישות והמחויבות לעם ולארץ ולתורת ישראל, ומידות האלו חדרו פנימה לכל בני הקהילה וגם לילדים שלנו, של בני הקהילה. תודה רבה ריבונו של העולם ששלחת לנו רב כזה שהכניס לנו אחדות קהילתית כמו מלט בין שורות הלבנים, שלא משנה איפה כל אחד ואחד נמצאים היום, אנחנו תמיד נהיה בני קהילת זיכרון יוסף. ותודה רבה ריבונו של העולם
ששלחת לנו רב שלום וביילה גולד, שלימדו אותנו את החשיבות של הכלל, כלל ישראל, ופחות לדאוג לאינטרסים האישיים של הפרט. ותודה רבה ריבונו של העולם, ששלחת לנו רב שלום וביילה, שתמיד, ללא יוצא דופן, הם תמיד טרחו להשתתף עם הבת מצוות שלנו, הבר מצוות שלנו, והחתונות שלנו, והשלום זוכר, והבריתות. תמיד הייתם שם. ותמיד נהנית רב שלום להוסיף לאירוע שלנו דברי ברכה בצורה הכל כך מיוחדת שלך. למשפחה הרחבה של הרב שלום וביילה גולד, אשריכם הרב מנחם ודינה גולד לכל צאצאיהם. אשריכם רב דניאל וחוי קניגסבורג ולכל צאצאיכם. אשריכם רב יהודה ודפנה גולדרייך ולכל צאצאיכם. אשריכם רב דוד וליבי נדב ולכל צאצאיכם. אשריכם לרב ירמי ורחל גולד ולכל צאצאיכם. שהיו לכם הורים כאלו שחינכו וגידלו אתכם להיות בני תורה, ושהיו לנכדים ולנינים סבא וסבתא, סבא רבא וסבתא רבתה. אתם ראיתם דוגמאות למופת. איזה בני מזל אתם. ואשרי בני קהילת זיכרון יוסף, ששלח לנו הקדוש ברוך הוא רב דגול במלוא מובן המילה, ורבנית מסורה, תומכת ואוהבת, והם הרב אברהם שלום וביילה גולד. יהי זכרם ברוך. ישכוח רב דוד, זה ברור לכולנו ששמענו דברים, ממש דברים היוצאים מן הלב. אני יודע שאמרתי לפני כשעה שנסיים בערך 9:30, 9:45, ולא להרבה אנשים הייתי מוכן לגלוש מעבר לכך, אבל לדרשן הבא, שהוא הדרשן האחרון, אני מוכן לתת עוד כמה דקות ספר, כמה שאתה רוצה. ערב כזה לא היה מושלם בלי שנשמע מהרב מנחם גולד המכובד. בבקשה. I hope you don't mind if I speak in English. That's what they discussed with me already before this event. So for all those Gold grandchildren that don't understand English, you better learn English. You come to Afula. My kids grew up in Afula. We're the only Americans, the only English speakers over there. And of all the grandchildren come out, they speak the best English. Anyway, so many beautiful things were said tonight. Everybody, you spoke beautifully, fantastic. No, Bemet. Each speech was a gem. And you know, about my father, you can go on and on. You know what? He did a lot of good things in his life. You know, he was pretty good. He was pretty good. You know, they say, Achrei Mos Kedoshim. You know, we knew,
Listen, we knew my father was a good speaker. He was a good speaker. He was gifted. You know, how did Rabbi Leventhal say? Rabbi W, he's got it. He's got it. Some people's got it. But you know, we didn't know to what extent he impacted people's lives. People came over us by the Shiva. You don't know what your father was for us. You don't know what effect he had on our lives. People from all over the world. People that we didn't know. People that I don't think my father even know. My son, Yehuda told me a story. I don't know if it's famous. Maybe you made it famous. This is incredible. Some guy from Lakewood, he got a hold of one of my father's speeches. I mean, I don't want to say Lashon Hara, but a guy from Lakewood that he was on the internet, chas v'chalila, you understand? You know? I don't know how he did it. But he got a hold of one of my father's speeches. And my father's talking about something strange that he never heard of before. Mitzvah of Yishuv Eretz Yisrael. He said, what's that? A new soft drink or something? Mitzvahs Yishuv Eretz, what's that? And the guy's listening. And he's tuned in and it begins to make sense. I don't know the exact details. Then he read my father's book. And you know what? This fellow decided he's going to make Aliyah. Now, my father never met this guy before. Not only that, this guy has two buddies in Lakewood that he convinced, and he showed them also this material, and they made Aliyah. 3 families from Lakewood made Aliyah. My father didn't even know who they were. One of them, shortly before he died, before my father died, he came to meet my father in Beit Tuvei Ha'ir. My father's impact was universal and global. We really didn't know to what extent. You know, he was really good. You know, I remember growing up in West Hempstead. You know, most people then, you know, Shabbos in the morning, that was the time they came to shul. You know, in America, shul is the matnas. It's the matnas. And at Shabbos in the morning is the time that everybody comes. My father would spend hours preparing the speech. I remember he would walk up and down the sidewalk over there on Rehov Colonnade, preparing a speech. And he used to say, he's got 12 minutes to give 500 people their Yiddishkeit for the week. And he's got to make it count. So we know he spoke very nicely, but to what extent he really affected people's lives, we didn't know. After each Shiva, you know, and during the break, we would all sit there, all of us, like, wow, this was Abba? You know? Evidently, it was Dvorim Hayotzi Min Halev. His heart connected with people. I read or I heard the name of a famous rabbi from the United States that made Aliyah years ago. Yeah, Abba fights around with him too. You know, I don't know who, you know, they say about somebody, but the Chaver Knesset Gafni, you know, he's a big fighter. You know, they spoke about Degel HaTorah. Somebody spoke about Degel HaTorah tonight, yeah? So he's my boss. You know, he's my boss. You know, everybody's got a boss. Everybody's got a boss. So he's a big fighter. You know, you don't start up with him. And they say he wakes up in the morning and he asks his wife, well, look at my schedule. Do I have anybody to fight with today? And she looks over and says, nah, he goes back to sleep. So, you know, I say about my father, in the last few years, people would ask me, how's your father doing? And I said, he's hanging in there. He's still the angry man of Yerushalayim. He's still the angry man of Yerushalayim. So anyway, I heard in the name of a very articulate and keen observation about a famous American rabbi, that he was a rabbi many years ago, and he said this week, this is decades ago, it's about 50 years ago, and he said, you know, this week there's 2 funerals taking place in the world. 2 big funerals, and there's going to be thousands and thousands of people. And it appears that each one is a very special and important person. One in Eretz Yisrael was the Levi of the Ger Rebbe.
Well, you want to know which Ger Rebbe? I'll tell you about the other Levaya. He was also called the King, Elvis Presley. It was the funeral of Elvis Presley. He was called the King, you know. It was the same week as the Ger Rebbe, and there was thousands of people at each Levaya. So this rabbi said it looks like each one is really choshev and important, and very influential. But at the Levayas, you may not be able to tell the difference between the two. You know what, you're going to be able to tell the difference in the aftermath. What's going to come afterwards, what people are going to come forward with when the truth is going to come out. And about the Ger Rebbe, we're going to find out, and we did find out, whichever Ger Rebbe it was, that the tzidkus and the greatness and the chesed that we saw was only a tip of the iceberg. But there was a tremendous hidden greatness that was hidden and not seen by the public eye. His real godless came out afterwards. Lahavdil bein HaKodesh u'bein HaChol. Elvis Presley was a great singer, but how immoral he was, how much he damaged, ruined his family, what a drug addict he was, what a hedonistic and selfish life he led. So you can tell the difference between the two in the days and the weeks afterwards. Saba, we're still mamish knocked out from the shiva, from everything that we've heard about our father. What an impact, what an influence he had on so many people's lives. But you know what? Everybody's been talking about the great things that our father did. But I got to tell you something. It wasn't always so rosy, and you got to know something. My father went through some very, very difficult times. And that's what I want to touch upon. Very difficult times. There were at least 2 times in his life where he was really about ready to throw in the towel, and that's it. Raise the white flag, and that's it. Without getting into too much detail, my father was 24 years old, and the Balabatim from Toronto came to Rabbi Ruderman, and they said, you know what? We want a yeshiva like yours in Toronto. So without skipping a beat, without any second thoughts, Rav Ruderman says, wait a second. And he walks into the base medrash, and he walks right over to Reb Sholom Gold, who was a bachelor at the time. He says, you're going to Toronto. You're going to Toronto to start a yeshiva. He came to Toronto, he didn't realize you can't have a yeshiva without Talmidim. Nobody wanted to come to the yeshiva. After grade 9, they all sent to public schools. It was the aftermath of the Holocaust. Everybody wanted, my son the doctor, my son the lawyer. Who wanted to send to a yeshiva? My father had to convince everybody. He started off with 11 students. He spent hours and hours with each one. The second year in the yeshiva, he ran into a jam. The class, the elementary school that fed into the high school was Eitz Chaim, right? That was the only school in town. No haters, no schmaters, no nothing. Eitz Chaim. And nobody wanted to send. My father was ready to pack his bags and go back to Baltimore. He had his chavrusas waiting for him. He'll go back to Baltimore. He tried. Didn't work. But he said, I'm going to give it another crack. And he found out who the best bocher, the best student in the class was. And he went to work on him. And he went to work on his parents. And it was a big fight. It was a big fight. And it was do or die. It was do or die. But he didn't give up. Finally convinced the boy and his parents to send, and the rest of the class followed suit. After 5 years, there were 120 boys in the high school, 127 in the high school, and 40 in the base medrash. And this was the only Makom Torah in the whole Canada.
and things were going well. My father was working 18 hours a day. I don't think I barely ever saw Saba, my father, when I was really young. He was everything. You know, there was no layers of management. The boiler broke in the middle of the night, he went. My father would do anything in order that the yeshiva should succeed. He taught grade 9 Bekiyas, and he taught one time they needed an English literature teacher. So he did that. They needed an English principal. Many of the Talmidim says, your father was my English principal. He was ready and willing, and he actually did anything and everything in order that the yeshiva should succeed. Unfortunately, things took quite a sour turn. There was a sour turn of events. And without getting into too much detail or any detail, my father had to leave. And it wasn't of his own will. He was told in no uncertain terms, you have to leave. Can you imagine, this is his baby? For 11 years, day and night, he put his neshama into this, and the yeshiva was growing fantastic. Toronto was becoming a Makom Torah. My father he had the city in the palm of his hand. And here he gets a big boot. We were very, very little at the time. We didn't really understand what was going on. But I can't begin to describe what was going through him. He felt betrayed. His life was over. He had nothing to do. Where's he going to go? What's he going to do? It's extremely, extremely difficult. But you know what? He bounced back. He got the job in West Hempstead, and those 10 years in West Hempstead were the most productive years in his life. He built the shul, he built the mikveh, the Eruv. It was fantastic. But then again, it wasn't always, a garden of roses. He finally made the decision to come to Eretz Yisrael. His lifelong dream were finally coming to the Holy Land. And I'm not going to get into too much detail over here, but my father always says you need 2 jobs to make Aliyah. There's the job that brings you to Eretz Yisrael, and then there's the job that you actually work at. My father had a job here, and it was basically over the moment he stepped foot in Eretz Yisrael. And here he is with 5 children. You know, not such easy children to handle. At least 4 of them are not too easy to handle. Okay, we were all teens, a little bit more than teens. My parents put down money for an apartment in some far-off place. They called it Givat Shaul Bet, which became Harnov. The Kablan went bankrupt. And here he's out of a job. He's got a bunch of children to marry off. Each one is struggling with his own misgeret, and it looks like life is simply falling apart. And the thought of Rabbi Gold, the big Oev Eretz Yisrael, the big promoter, advocate of Aliyah, going back to the United States, you know what a bizayon and humiliation that would be. Yes, we all know the famous story. My father says he has a job. My mother says, yeah, take it. Don't forget to send a check. My father was looking for my mother to say that. There was no way my father was going to go back. And it really looked like that was it. That was it. But you know what? He bounced back again. And it was back to the wall. He turned over the world, and he built the shul and the JCA, and he started giving shiurim. And for decades afterwards, he was a source of inspiration and Torah influence throughout Yerushalayim and Eretz Yisrael. You know, the Maharal says, Im ein hefsid ein havaya. Every great step or every great creation has to have a churban before that. I just want to end off. I want to end off with something like, reminds me what my father's life was like, Rebbe Akiva. I just want to end off with a Maimer Chazal. I've said this before, but it's worthwhile saying it again. The Medrash is in Chayei Sarah,
And Rabbi Akiva's Talmidim are falling asleep. They're falling asleep. So Rabbi Akiva wants to wake them up. He says, you know what? Why was Esther Zochet to ruling over 127 countries? You know why? In the schus of the 127 years of sorrow. That's the Medrash. The Medrash makes no sense from beginning till end. First of all, what do you mean Rabbi Akiva's Talmidim fell asleep? He was a boring Maggid Shir? He was a boring man. He had 24,000 Talmidim. He had more Talmidim than Mir and Yerushalayim and Lakewood put together. You know? I don't think he was a boring Maggid Shir. And when somebody falls asleep, the last thing you're going to do is tell him a Dvar Torah unless you want him to fall into a deeper slumber. You don't wake somebody up by telling them a Dvar Torah. That's the last thing you're going to do. What's going on over here? I'll tell you Pshat. I'll tell you Pshat. Pshat is as follows. They didn't fall asleep because they were bored. It was one of the most difficult periods of Jewish history. They wouldn't let Rabbi Akiva and his colleagues teach Torah. There was Gzero Shmat. It was the aftermath of the destruction of the second Beis HaMikdash. The Jewish people felt this is the last stop. And the conductor yells, everybody off. The game is over. The Jewish people have come to their end. We have risen, reached great heights like all other empires, and we have fallen as well, and we are going to fade away. The Gemara says in Baba Basra, they wanted to make a gzera. Nobody should get married. What's the point of having children? The game is over. So Rabbi Akiva knew he had to give them a pep talk. You're down by 2 touchdowns and it's 2 minutes left in the game. You know, and so the coach has got to give his quarterback, Tom Brady, you know what I mean? He's got to come up with something really good. And Rabbi Akiva says, you know what? Sarah, Rashi says, Shnei Chayei Sarah, Kulon Shovin Letova. They're all her years were equally good. They were equally terrible. She couldn't have children. Hashem promises them, come to Eretz Yisrael, it's going to be great. There's famine. She comes to Egypt, Paro grabs her. She comes back, can't have children. Hagar has a child. Hagar makes trouble for her. They go down to Gaza. Avimelech grabs her. It's a terrible life. What does it mean by Sarah Kulon Shavin Letova? You know where Rabbi Akiva was telling his Talmud, she had a terrible life, but what did she do with it? How did she look at life? Did she fall apart at the seams every time something didn't go right? Or she woke up in the morning every day, no matter how difficult it was, she gave 110% every day. So B'schus, that Sarah did not fall apart and did not allow that bleak, dark future to affect her day-to-day input. Hashem gave her a future that never would have dreamt of, that her great-great-granddaughter will rule over the entire world. Rabbi Akiva was telling his Talmud, you want to throw in the towel, the game is over? Let's learn from Sarah. Right now, there's a Rambam, there's a Rashba, there's a Tzais to work on. Do it today. Tomorrow there's going to be a nuclear war. Tomorrow there's a nuclear war. Today you have a chance. Do it. And it's going to come tomorrow. You'll give it all you've got tomorrow. Don't worry about the dark, bleak future. And just like Hashem gave Sarah an incredible, a supernatural, a future that Esther ruled over the world, you're going to see, you guys. You're going to learn hard. You're going to give it all you've got. There's going to be a Rambam and a Rashi and a Gra and a Taisus. Gedolei Olam are going to come out of you guys. Don't give up. Don't give up. I think he was called Rabbi Akiva. Akiva is from Akev, it means the end. He would see destruction and Churban around him, but his mind was always focused to the end of days, to Yemos HaMashiach. I think my father was that type of person. Baruch Hashem, he did not live in such difficult times.
but he was always able to see the good of Yerushalayim, the good of Eretz Yisrael, the good of other Jews. You know, he couldn't stand things are so good and people see the bad in what's going on. He was able to eloquently and lucidly and clearly portray the beauty, the good, the greatness that HaKadosh Baruch Hu has done for all of us. Bezrat Hashem, he should be a Melech Yosher for all of us. And I'm going to a little bit paraphrase my brother, what he said at the Levi, but it was a good word with my embellishment. You know, it's still the summer, and if you're going to hear some thunder coming from upstairs in the next few days, don't get worried. It's my father fighting it out with the Satmar Rebbe over there. They're fighting it out over there, and I think we know who's going to win. So, but anyway, my father has had a tremendous career, and it's quite a difficult act to follow. Bezrat Hashem, he and Ima up there should be the dynamic duo up there and pull strings for all of us, that Hashem should rid us of all of our enemies. There shouldn't be any tsuris, shouldn't be any yisurim, and we should have the tov ha'amiti bezrat Hashem. But be as goel tzedek b'mhera v'yameinu amen. תודה לכל הדרשנים. אין לי ספק שהנשמה בשמיים עלתה כמה וכמה מדרגות בזכות כל הדברים שנאמרו פה הערב. תודה לכולם שהשתתפו, כולם שבאו. כמו אחרי כל קונצרט והופעה טובה, אז גם פה יש למטה ספרים של מורי וחומי ז"ל וחוברות חדשות שהודפסו לאחר פטירתו. תודה שבאתם, אנחנו מאחלים לכולם כתיבה וחתימה טובה, שנה טובה ושיהיו רק בשורות טובות.